יאללה, שלך דודו, מאז אמסטרדם אתה לא עוזב את האופניים. קודם כל זה ונדר דודו. דבר שני, ידעת שבאמסטרדם אופניים נחשבים לחפץ קדוש? דודו, זה פשוט לא נכון. טוב, כנראה ביקרתי ביותר מדי בתי קפה. לתשומת לבכם, רכיבה על אופניים בתחום המסילות אסורה ומסוכנת. אוף, מתי הרכבת מגיעה? תבדוק באתר החדש שלהם. ואל תעמוד על פסי הרכבת! מרחק הבלימה של הרכבת הקלה גדול יותר משל רכבים אחרים. אתה מסכן את עצמך ואת הנוסעים ברכבת. כן, כן, שנייה, אני איתך. לפי מה שכתוב, הרכבת צריכה להגיע בדיוק... יאללה, אתה בא לעלות? לרכבת לא עולים, אלא נכנסים. תודה, אבשלום קור. אתה יודע שבנאדרלנד לא מתעכבים על קטנות? אתה יודע למה? למה? כי הם אנשים זורמים ואין להם צרות בחיים. אוי, נו באמת, לכולם יש צרות, וגם לך היו אם תמשיך להיכנס בלי לתקף את הכרטיס. אוי, לא, הנה הפקח. קוראים לזה בקר. בקר. מה נסגר איתך? תודה לך. כרטיס בבקשה? מצטער, אני פשוט צמחוני. מה קשור צמחוני? ביקשתי כרטיס. פשוט אסור לי לגעת בבקר. שומרים על כללי הנסיעה ברכבת הקלה, מתקפים את הכרטיס בכל כניסה ונהנים מנסיעה נעימה ובטוחה. הרכבת הקלה עושה טוב לירושלים. בהולנד לא מדברים לבקרים כמו שאני דיברתי. או, סוף סוף תפסת שכל. כי שם מדברים הולנדית.